הדבר שאישה משתוקקת אליו ביותר זה אהבת בעלה. וישנם נשים רבות שלא מבינות למה הבעל שלי לא אוהב אותי. ואני אומר לגברת, שימי מצלמה בבית, תסתכלי על עצמך. את כל הזמן מקטרת על החיים. אני מבשלת לו, אני עושה לו, אני מנקה, אני מגייצת, אני עושה לו הכל. למה הוא לא אוהב אותי? הוא לא אוהב אותך כי את לא אוהבת את החיים. אי אפשר לחיות ליד בן אדם שרע לו בחיים. אם את רוצה שבעלך יאהב אותך כל החיים שלך, גברת יקרה, שזו מתנה גדולה, את צריכה לאהוב את עצמך קודם כל, ולהיות אישה שמחה. אם תהיה אישה שמחה, בעלך ירצה להיקרקר וירצה להיות לידך כל ימי חייו, כי כיף להיות ליד אדם אופטימי ושמח. יש אנשים כל הזמן מקטרים. נשמע לכם כיף לשמוע עכשיו, תשמעו, אם הייתי בא מספר לכם עכשיו על הכאבי גב, על הכאבים ברגליים שבאתי עם נעלי בית בגללם, והייתי מספר לכם על הארנונה וכמה כסף אני צריך לשלם אצל האברכים בכולל, תגיד לי, עזוב אותי, מה באתי לשמוע את הצרות שלך עכשיו? כיף להיות בן אדם שמקטר? אז אם את אוהבת לקטר, גברת יקרה, צריכה להתחתן עם איזה מלאך גבריאל או אליהו הנביא בגלל שהוא אוהב אותך כל החיים. אמרתי לכם טיפ טוב. טיפ שיהיה לכם טוב, גם הילדים שלכם יאהבו אתכם. יש ילדים באים לאמא ולאבא. אני כל כך מתרגש שהבת שלי באה, שמה עליי ראש, אבא, קשה לי, מחפשת אצלי נחמה, אני יודע שאני מנסה לתת להם גם את הרגשה הזו. שיהיה להם כיף להיות לידי. תלמדי, תבני את עצמך, ותלחמי על זה. להיות אישה שמחה. אתם קמות בבוקר הולכות לעבודה. 8 שעות ביום. 10 שעות ביום. אתם משקיעות כל כך הרבה דברים לקנות בגדים. יא בבא. אחד האסונות הגדולים ביותר שיכולות להיות לי בחיים זה ללכת עם אשתי לקניון לקנות בגדים. זה משהו, זה 17 שעות על הרגליים, והיא רצה מחנות לחנות, אני מקבל סחרחורת, כאילו, הם לא רואות בעיניים. יש להם איזה מנוע בתוך הקניון, נכנס להם איזה מנוע, וזה לא יאומן, וטק, וחנות הזו לא הייתי, וזה לא הייתי, וזה לא הייתי. את מוכנה להשקיע 10 שעות בקניון שיהיה לך בגד אחד יפה. כמה שעות השקעת בעצמך להיות אישה שמחה? עוד שבועות שכחו את המשפט שאמרתי לכם. אם תהיו חכמות, לא שכחו אותו לעולם. כמה שעות ביום השקעתם באיכות חיים שלכם, להיות אישה שמחה וטובה. יש מקום אחד שיכולו להראות לכם, כמה אתם שוות וכמה אתם טובות. זה אצל בורא עולם. כי אצל בורא עולם זה לא משנה כמה את גבוהה, כמה השיער שלך הוא כזה, וכמה הצבע של הזה שלך, ולא משנה כלום, את בת של בורא עולם משתבח שמולד. בשביל בורא עולם את מלכת היופי, כי הוא ברא אותך, הוא עשה אותך בצורה הטובה ביותר. תתחילי לאהוב את עצמך. אם את לא מעריכה את עצמך, תעריכי את מי שברא אותך. תעריכי את מי שברא אותך, גברת יקרה. את המתנה הזו אף אחד בעולם לא יכול לקחת לכם. הם שואלות אותי, ובזה אני מסיים. מה יהפוך אתכם להיות טובות יותר, מאושרות יותר? זה פה תבנו את עצמכם. תבנו את עצמכם בצורה טובה. תשאלי את עצמך, את אוהבת את החיים. את אוהבת את מה שחנן אותך האלוהים. האם עצמך בחלקך? או שתמיד את מסתכלת על החברה. למה יש לה יותר ממה שיש לי? אם את מסתכלת ככה, יש לך הרבה עבודה קדימה לעבודה. תעבדו על זה. זה לא יגיע לכם לבד. תעבדו על האיכות חיים שלכם. ובעזרת השם גם שתהיו נשואות. תמיד תשפרו זוגיות. תמיד תלחמו עם הבעל שלכם. בוא נצא ביחד, בוא נדבר, בוא נשתדרג, בוא נאהב יותר, בוא נחפש דברים משותפים ביחד. תדאגו תמיד. כשאתם נכנסות הביתה, או הבעל נכנס הביתה, הילד נכנס הביתה, שאת משרה אווירה של ברוך אלינו שבראנו לכבודו. תודה רבה, בורא עולם על החיים.